Wow, wow! Wow, wow! Wow, wow! Sasa, ayuda, ayuda. Tengo la voz. ¡Ah! Mi primer intento, ya. Menaje, viene a Axel Yossi. Axel Yossi. מה שנאמר כוף אחרי בן אדם, עשרות תעשי איתו, תגידי לו שכוף עשרות שכוף תיפול הנה, זה תיפול הנה, באמא שלי אתה תיפול זו, זו, זו אבא, אבא, בואי פה, בואי פה הנה, חכי אני מחכה באמת זה טורקי הרבה אה, וואו איזה חמוד האוצר של אלאדין לא, זה לא זה הנה את השקל, דודו, לרינה לרינה, הכל לרינה